בקופים? כן, ככה. מה אנשים יפים? שנייה. יש לצלם. שנייה, כן, זה נראה לי עובד. שנייה. נראה לי כדאי שנדליק את האור. תדליק את האור שנייה. רגע, אולי ככה עדיף? כן. צלם? ככה אתה עושים הכל. שנייה, כן, אפשר. יש! 12 עבר. לא כאב לי. כאב לך. כף פיצוץ. כף פיצוץ. You have been just כף פיצוצes. אהבתי. וואו. אור. אני הכי רגע. כוח בעולם, לא כואב לי, ובגלל שזה בווידאו, שי לא ישן איתי היום, ומבחינתי שי לא מעשן יותר. תראו את פרנס קוויר. אור. אור. כן, טוב בן אדם שקיבל רגע כף פיצוץ, מה יש לך להגיד? לא יודע, לא זוכר איך מדברים, תקחו לי תאי זיכרון. זו הייתה המטרה, יופי. כן, שי. אהבתי את התוכנית. מה רצית להגיד, שי? זה הצליל הכי יפה ששמעתי בעולם. כן? התלבש כל כך טוב. התלבש מדהים. הוא עושה את הכל המושלם. You have been just כף פיצוץ.